השם אלוהיך מתהלך בקרב מחניך ולא יראיך בך ערווה דבר ושב מאחריך. אם אתם שמורים בעריות, אני הולך ביחד איתכם למלחמה ומנצחים. ואם אתם לא שמורים, אז אתם תהיו לבד בידיים של עצמכם. מי כמוך בא אלים השם. אז אנחנו הולכים בשם השם, ננצח. גם אברהם אבינו הלך בשם השם, ניצח. ואיפה הרמטכ"ל שלנו היפה הזה? למה הוא לא נגיד בשם השם נצליח? ואיפה ראש הממשלה שלא הזכיר שם שמיים? ואיפה אף אחד מהצמרת? אנחנו ננצח, אנחנו ננצח, אנחנו ננצח. מי אתם? הרי עשיתם את הפדיחה של החיים עשיתם. עשיתם את הפדיחה, איפה כל, איפה כל התקציבים שהלכו לביטחון שנועדו להגן על תושבי הדרום? איפה? אנחנו ננצח, סיסמאות האלה, מה אתם מוכרים אותנו בשקל, מה אנחנו כבר לא היינו שם? טוב, אז מה אתה רוצה שהם יגידו? שהם לא ינצחו? הם צריכים להכניס מורל בחיילים, צריכים להרים את העם מהדיכאון אחרי שהכניסו, ועוד לא הגיעה המכה האמיתית, המכה האמיתית תגיע אחרי שנגמור את המלחמה, כי מה שיקרה יהיה פוסט טראומה, יהיה תסיסה. מה היה אחרי ש-250 אנשי מגישי המחתאות אצל קורח מתו? 250 אנשי שם, כולם היו יודעים שם המפורש. ותצא אש ותאכל את כולם, את קורח, את הילדים, את כולם אכלה. אחרי זה את קורח הוא נכנס בתוך האדמה. אף אחד לא דיבר מילה. אבל אחר כך, והיא בבוקר, באו למשה רבנו, אתם המתם את עם השם. זה באשמתכם. למה לא אמרתם את זה מיד? לוקח קצת זמן. השכל האנושי לוקח לו תהליך של פרוסס. יש לו תהליך עד שהוא מתאפס על עצמו מה היה כאן. כל המדינה עכשיו עטיבה שארץ. אמרו לי אנשים, אנחנו הולכים למילואים. הגענו לדרום למילואים. לא יודעים אפילו מי בא, לאן הולכים, איפה יושנים, מה עושים. כולם מגיעים לשם, הוא אומר לי, מתחת לכיפת השמיים, ישנו על האדמה. לא יודעים כלום! שערורייתית, נעלות שערורייתית, רשלנית, אבל לדבר, הם יודעים לדבר. תגידו לי, לא נמאס לכם כבר מהסיסמאות האלה? אנחנו ננצח? ואם לא חלילה, אז מה אתם, מאיפה אתם מביאים את הביטחון הזה? תגידו בשם השם, בעזרת השם, אברהם אבינו הלך על חמישה צבאות עם חול? אתה יודע מה זה עם חול? הגמרא מספרת, לקח חול וזרק עליהם. בונה, אני רוצה לראות שיבוא חמאסניק חמוש מכף רגל עד ראש, תבוא תזרוק עליו חול. לא, בוא נראה מה יקרה. מה יקרה? אתם יודעים, כולנו יודעים מה יקרה. לא תספיק להגיד שרחוב סומסום כבר יארגו אותו. מה? אבל אברהם אבינו הלך בשם השם. כשאתה הולך בשם השם למען השם, לכבודו, כי השם של השם מתחלל במלחמה הזאת. מה יאמרו הגויים? היה אלוהם, למה לא שמר עליהם? איך הקדוש ברוך הוא נתן, ותאמינו לי זה עוד רחמים, היו תצפיות הרבה יותר גרועות, דוקטור מרדכי קדר וגם האלוף במילואים יצחק בריק, הם אמרו בכלל שארצות ערב, כולל כל התנועות הטרוריסטיות, אם זה חיזבאללה ואם זה חמאס ואם זה מתוכנו, תכננו לעשות את הכל ביום אחד. זאת אומרת, היה צריך להיות איזה יום אחד, יום פקודה, כולם בבת אחת על מדינת ישראל, ואחרי שישאירו פה חלילה אדמה חרוכה, גם אמריקה כבר לא יהיה לה את מי להציל. יחד עם איראן, תראו את המדינה, איך המדינה מתפתלת, צריכה הסיוע האמריקאי, ואת כל המדינה הקפיצה, וכולם נסו לדרום, וחלק מהם לצפון, וכל המדינה לא יודעים מה קורה, על ארגון טרוריסטי עלוב של בסך הכל איזה 1,000-2,000 אני אתן לזה, טרוריסטים מחבלים מהדרום. מה יעדין כשאיראן תפתח את המלחמה? זה מעצמה, זה מדינה. אני לא מדבר על חיזבאללה שיש להם כוח עצום פי 1,000 יותר מאשר החמאסניקים. יש להם טילים, הם מחומשים פי 1,000. הוא בעצמו נסראללה עם מח שימו ייקח אותו האופל. אמר בעצמו, אמר, מה אמר? יש לי כל כך הרבה טילים, דוד. יש לי כל כך הרבה טילים, שאם אני זורק את כולם למדינת ישראל, כמה כיפת ברזל תיירד לכם? כמה תיירד? 10, 20, 200? אני יש לי 300 ברגע אחד אני זורק. אם לא, אתה תסתכל על הקדוש ברוך הוא ויציל אותנו, יפול מצדך 1,000 ורבבה מימיניך? אברהם אבינו עם חול, והחול הפך להיות חצים ונכנסו בכל האויבים. מה בא לומר לך? שהתורה שומרת עליך, לא אתה שומר על התורה. התורה מרימה אותך, לא אתה מרים את התורה. אז מה למדת מכאן? אברהם אבינו לא משאיר שבויים בשטח.
אחר כך כשבאים אומרים לו בוא תיקח את השלל, אמר לו תעשה לי טובה, עזוב אותי, היא מחוט ועד שרוך נעל, ולא תאמר אני אשרתי את אברהם. לא רוצה את הכסף, תן לי רק את הנפשות. תן לי את הנפש ואת הרכוש, כך לך, ככה אומר למלכי צדק. אז אם זה ככה, למה לא נלמד מפרשת שבוע? תראו מה זה, כל פרשה מלמדת אותנו על מה שקורה באירועי אקטואליה, הנה אקטואליה, חדשות, הנה חדשות. אנחנו מחכים, עוד מעט פרשת שמות, פרשת בשלח, יצאנו ממצרים, יוציא אותנו כבר מהגלות הזאת. כמה אפשר לסבול את ישמעאל, ויותר מישמעאל את הערב רב. מי הכניס אותנו לצרות האלה אם לא הם והגאווה שלהם? שיגידו, שיגידו, בשם השם, בעזרת השם, חסדי השם. למה כל נשיא אמריקאי, כשהוא מסיים את הדרשה שלו, כשהוא מדבר על מלחמה, In God we trust. אנחנו סומכים על הקדוש ברוך הוא שיציל אותנו. על אלוקים אנחנו סומכים. למה פה שלא יגידו על אלוקים אנחנו סומכים? איפה כולם? תגידו, תשתפו שם שמיים, כדי שכמו שהם שיתפו, החשמונאים שם שמיים וניצחו, אגם שזה היה נגד כל הסיכויים, ואברהם אבינו עם 318 איש הלך עם אנשים שהם כולם חלשים וניצח, כי הלך בשם השם. אבל אלה שיחשבו כוחי ועוצם ידי, אם השם איתך, אתה יכול לנצח את כולם, ואם השם איתך, אפילו כולם איתך, אתה לא תנצח אף אחד. זה גאפתן, זה שחצן, זה אומר, אנחנו ננצח! אנחנו, מי אתם הבאתם עלינו את השואה הזאת? אתם תנצחו? במקום שאתם תחזרו בתשובה ותשתפו שם שמיים, הרי הקדוש ברוך הוא שימה את העיניים של כולם, רק טיפש לא רואה שיד השם הייתה בם לאומם. אתה לא רואה מה היה כאן, איזה שואה הייתה כאן? למה אתה עוד צריך לחכות? אם היה זה נפתח כמו התחזיות של האלוף בריק ושל מרדכי קדר הפרופסור, שהם אמרו שכל החזיתות יפעלו בעת ובעונה אחת, לא היה נשאר כלום מסונאים של ישראל. אתה יודע מה זה אם חיזבאללה הייתה פותחת יחד עם חמאס, יחד עם איראן, יחד עם הערבים מתוכנו? מי היה יכול? היית מתקשר? היית מתקשר למשטרה? לא היו עונים לך, כי כל אחד היה הולך לבית שלו. לא היה. מי היה עונה לך? ערבי היה עונה לך. הלאה, השתלטנו גם על התחנת, השתלטנו, רבותיי, אין ספק בעולם שאנחנו שומרים תורה ושומרים מצוות ועושים מעשים טובים, שהקדוש ברוך הוא ישמור את כולנו ויגן עלינו ויגרום לכל אויבינו ליפול תחת כל חיילי ישראל, ובעזרת השם ישמור ויציל את כל תושבי הצפון וכל תושבי הדרום, וישלח נחמה שלמה לכולם, וייתן רפואה שלמה לפצועים, ויגן על כל החיילים וכוחות הביטחון, ויתקן גם את המנהיגים של מקבלי ההחלטות בעצות טובות, ושכולם יחזרו בתשובה שלמה ויזכירו שם השם, והשם יגלה ויראה עלינו מלכותו במהרה בימינו, אמן.